מצטרף אלינו כתבנו לענייני איראן דרור בלזדה, שאתמול פורסם באופן בלעדי אצלנו במהדורה על עדות של חייל איראני על התקיפה הישראלית. איך אתה מגיע לדבר הזה? בואו נראה את הקטע. چون داخل تهران چیز نداره که هرچی هسته اشتوامید پای پادگان 23 پرنده که چون خود من رفتم داخل چیز دیگه من توی قرارگاه هستم داخل قرارگاه همه پادگان هستم رفتم داخل خود انبار موشکی رو دیدم خود موشکی اونجاست نظام مهمات سلاح‌های نظامی اینجا رو اسرائیل اصلا نمیدونه اگه اسرائیل اینجا رو بفهمه 100% پادگان پرنده و اگه همون لشکر 23 تکاوری رو 100% بمباران میکنه اینجا رو اصلا هیچی خبر نداره اینجا رو به قدر اینجا موشک پره داخل این زیر زمین یعنی شهر موشکی به قدر زیاده که دروغ انا خیبت لشאול ما شتا יכול לענות איך אתה מגיע לדברים האלה אז באמת הכתבה הזאת היא סוג של המשך מהכתבה שהבאנו שבוע שעבר גם במהדורה ביום חמישי. אתה לא מפחד שהבן אדם הזה פתאום ייעלם לך? לא יהיה לך איש קשר, אז, משהו קרה לו? אז דיברנו עם באמת תושב טהרן צילם לנו שבוע שעבר את הבסיסים שהותקפו על ידי ישראל בטהרן. נכון. לאחר מכן אנחנו מסורכים עם אותו תושב ועוד פעם באומץ ומנחישות ש... אני לא יכול לתאר כמה נחישות. הוא אומר לדרור, הלכתי, הקלטתי לך חייל, מאותו בסיס שישראל תקפה שם, ובוא תשמע מה הוא אמר. אני שומע את ההקלטה פעם ראשונה, לא מצליח להקד מה יש לי ביד, מנסה להבין מי מול מי. אני אומר לו, אתה בטוח? זה חייל, לא עבדו עליך, לא כלום. הוא אומר לי, דרור, זה חייל, דיברנו, הסעתי אותו, ישבנו, סיפר לי את כל מה שהקלטתי לך. ואז את מבינה כמה אפשר לחדור לתוך המשטר הזה. כמה המשטר הזה בעצם, הוא עכשיו נמצא בערפל אחד גדול. הוא היה צריך לתקוף אותנו לפני כמה ימים, כולם אמרו שהוא יתקוף לפני הבחירות בארצות הברית. הבחירות קרו, המשאלת המוות שלהם התגשמה וטראמפ ניצח. הם עכשיו נמצאים בסוג של דילמה שאי אפשר לתאר אותה. ואנחנו מצליחים, באומץ רב יש להגיד, של המקור שלנו בטהרן, לחדור אל תוך הצבא האיראני, להבין באמת מה קורה שם ומה קרה, מה תוצאות התקיפה. והיה עוד קטע אתמול בכתבה שהחייל האיראני אמר, הוכחנו, ישראל הוכיחה שהתחמושת שלה והכוח שלה והידע שלה הרבה יותר חזקים מהכוחות שלנו, ואנחנו מודאגים ממה שהולך לקרות בהמשך.